על שלושה דברים עומד העולם, על הקרקס, על הפרסום, והכסף עולה על כולם. יש הרבה נפלאות בעולם הגדול, מברזיל עד בריסל, מתוניס עד פרס, אך אין שידמה לפלאי הקרקס. כאן לוליין על טרפז וצב, עלי חבל וטיפש וחרש, מנגנים עלי נבל, קוסם כאן מוציא חמיצה מתוך אבן, אריה כבקר כאן יאכל לא רק תבן, דיבר מצייר ואילם מזמר, וגדי פורובץ עם נמר. יש הרבה קרקסים בעולם הגדול, מיפן עד סודן ומסין עד סיאם, אך מה הקרקס אם אינך מפורסם? פרצופך מתנוסס על כל קיר וכל דלת, וקוראים בשמך כל זקניו וכל ילד, ולאן שתלך יפנו לך דרך, כל לפני הקיסר יכרעו לך ברך, ויצבים וביד ויאמרו איש לאיש, הוא הולך וחוצה את הכביש. יש הרבה אנשים ידועים בעולם, מספרד עד קהיר ומכוש עד קשמיר, אך מה הפרסום אם אינך איש עשיר? לכסף אין טעם, לכסף אין ריח, אך אפשר בו לקנות גם את כל הירח, תהיה לו לעבד מחור עד אוזניים, מי ייתן לי עבדות שכזאת כל יומיים? הכסף תימוג כאשן ויחלוף, אז רק כסף, רק כסף תרדום. אולי!